אהוב יקר, לא עצרתי אפילו לראות כמה זה עולה לי. אהוב יקר, לא השארת גם לא זיכרון שיהיה לי בלילה קר. הכל ידוע מראש, אבל נשכח מהלב, שלאהוב אותך זה לשלם בכאב. אהוב יקר, זה לא אתה שמשתנה לי. בסוף המסכת יש סיפור שמופיע בגמרא, אני אקרא ואסביר אותו. טוב, רבן שמעון בן גמליאל נשיא, רבי מאיר חכם, רבי נתן אב בית דין. זה תיאור של המצב, המעמדות שהיו באותה תקופה. רבן שמעון בן גמליאל היה נשיא, שזה בעצם הוא היה המנהיג הרוחני. אחרי זה רבי נתן היה אב בית דין, ומתחתיו רבי מאיר הוא היה חכם. כי אב הרבה שבן בן גמליאל עתם, אבוקאי מכולה אלמה, מקמי. כי אבו איילה רבי מאיר ורבי נתן, אבוקאי מכולה אלמה מקמיו. אמר רבה שבן בן גמליאל, לא באו למאב ועיקר, הבן דילי לדידו. כן, כל פעם שאחד מהם היה נכנס, לא משנה מי זה היה, היו קמים כולם מפניו. אז רבה שבן בן גמליאל אמר שצריך לעשות עיקר כלשהו, בין הנשיא לבין שאר לבין הרבנים הגדולים, אבל שמתחתיו. תקין המילתא, אז הוא תיקן את אותה משנה ששנויה קודם, שכשהנשיא נכנס אז יקומו כל העם, וכשנכנס אב בית דין יקומו רק מי שעומד לידו, וככה גם לחכם. בעצם לאב בית דין ולחכם יקום פחות. ההוא יומה לא אהבו רבי מאיר ורבי נתן אתם. כן, הם לא שמעו שהוא תיקן את זה למחר, כי עתו. כאשר הם הגיעו מחר, חזו דלו כמה מכמה היו כדרגילה, כדרגיל מלטה. אמרי, מה היי? אמרו לו, אחי, תקן רבה שמר מגמליאל. כן, הם נכנסו לבית המדרש ולא עמדו מפניהם כרגיל. הם לא הבינו מה קרה, למה השינוי. שאלו למה לא עומדים, אז הסבירו להם שזה התקנה שרבה שמר מגמליאל, שהיה נשיא, תיקן. אמר לי רבי מאיר לרבי נתן, אנא רחם, ואת אב בית דין, נתקין מלטה כי לדידן. כן, אמר רבי מאיר לרבי נתן, בוא נסדר משהו שבעצם שנתקן את המצב. מי נעביד לי? נאמה לי גלי אוקצין דלת לי. וכיוון זה לא גמר, נאמה לי מי ימלא לגבורות השם ישמיע כל תהילתו. למי נאה למלא לגבורות השם? מי שיכול להשמיע כל תהילותיו. נעברי, ואב ויה נעב בית דין ואת נשיא. כן, בעצם תכננו שהם ידעו שרשב"א כנראה לא שולט במסכת אוקצין, אמרו, טוב, מחר בוא נשאל אותו על זה, הוא לא ידע לענות לנו, ונעביר אותו בעצם מהנשיאות. שמינו רבי יהודה בן רבי יעקב בן קרשי, אמר דיל מחס ושלום, את ימית על ידי כסיפה. כן, שמע בעצם מישהו מהצד שבכלל לא קשור לכל הסיפור הזה, שמע מהצד, רבי יעקב בן קרשי, שמע מהצד, הוא גם המורה לא מוכר, אני לא חושב אני לא שמעתי את השם שלו לפני פה.
שמה מהצד, אמר, חס ושלום, אולי מישהו הגיע לידי, לידי כסיפות, לידי, לידי בושה מכל הסיפור הזה. אז על יתיב אחורי איליטי ידי רשבג, פשט וגרס ותנה, גרס ותנה. כן, התיישב מאחורי הבית, מאחורי העלייה של רשבג, ואת המסכת דוקצין הלא מוכרת הזאת, עוד פעם למד אותה ופירש אותה וחזר עוד פעם ועוד פעם. כן, אמר מי דקמא דילמא חס ושלום יכבד מדרשה מידי יאיב דעתי וגרסה. כן, רשב"ג שמע את זה, אמר אולי בבית המדרש אומרים לומדים מסכת שאני לא שולט בה, הלך ולמד את המסכת. למחר אמרו לנית אמר וניתנה באוקצין. כן, למחרת הוא בא לבית המדרש, רשב"ג באמת באו וביקשו ממנו רבי מאיר ורבי נתן תלמד אותנו מסכת אוקצין. פתח ואמר, ישר ענה להם כי הוא כבר למד את זה אתמול בערב. בתר דוקים אמר לו, אילו גמרת כסיפתנן. כן, אם לא הייתי לומד את זה, אז אני הייתי מתבייש פה. ונעצור פה שזה עוד לא סוף הסיפור. אבל יש פה שתי נקודות שאפשר ללמוד. בעצם מהאדם הכי פחות מוכר פה בסיפור, של רבי יעקב בן קרשי, שבעצם כל הסיפור מתמקד בנשיא, באב בדין ובחכם. ובעצם רבי יעקב בן קרשי, מה, הוא לא קשור לסיפור. הוא רק שומע שמישהו אולי, אולי יגיע לידי בושה, הוא נכנס. אוקיי, אז זאת מעלה אחת בעצם, שאנחנו יכולים ללמוד שלדאוג שלא יגיעו לידי בושה. הדבר השני זה גם שאפשר ללמוד זה איך לעשות את זה. שלא לבוא ולעשות סרטים וישר להיכנס למרכז העניינים ולעשות רעש והמולה מכל הסיפור. בשקט בשקט, אף אחד בכלל לא ידע שהוא קשור לסיפור. לא רשב"ג, לא רבי מאיר, לא רבי נתן, אף אחד לא יודע. הוא בצורה הכי עדינה והכי שקטה, הכל כדי שאף אחד לא יתבייש ולא יבוא לידי בושה. הוא שומע את זה מהצד, הולך מאחורי הבית של רשב"ג ומעצמו לומד את זה, רק לומד את זה עוד פעם ועוד פעם, בצורה הכי עדינה שיכולה להיות. זה שני דברים, שני דברים שלומדים פה. גם לא להביא לידי בושה וגם איך לעשות את זה. זה מראה על הנטיות הברורות שלא רק לנסות למנוע סכסוך ולמנוע בושה, אלא גם שאין פה נטיות אישיות שהוא רוצה בעצם להיות במרכז והוא רוצה שהזרקורים יופנו אליו. לא, אלא מטרה אחת נטו, שאף אחד לא יתבייש. הוא בכלל לא מרוויח מכל הסיפור, הוא אף אחד לא שומע עליו, ואחרי הסיפור אף אחד גם לא מכיר אותו. זה טוב, את הקשר ליוסי אני לא חושב שצריך להסביר יותר מזה. טוב, נקפוץ עכשיו בעצם לסיום המסכת, לשתי שורות האחרונות. איבא ילו, הייתה שאלה בבית המדרש, רבי זרע ורבא בר רב מתנה, הם אינה יועדיף. רבי זרע ורבא בר רב מתנה, שתי צורות לימוד עליהם, התחבטו בבית המדרש איזו צורה עדיפה. רבי זרע חריף ומקשה, ורבא בר רב מתנה מתון ומסיק. כן, האם עדיף להיות מאוד מפולפל וחריף, לשאול וכל זמן לענות, או לאט לאט, בצורה עקבית ולאו דווקא גאונית, לאט לאט עד שמגיעים לתוצאה, והגמרא לא מכריעה ונשארת בתיקו. אדרן לך כהן משיח וסליק על המסכת הוריות. אדרן לך מסכת הוריות ודעתך עלן, מסכת ואדרך עלן, דעתן לך מסכת הוריות ודעתן לך לא נית שמנך מסכת הוריות ולא נית שמנן לא בעל מעדה ולא בעל מעדתי. אדרן לך מסכת הוריות ואדרך עלן, דעתן לך מסכת הוריות ודעתך עלן, לא נית שמנך מסכת הוריות ולא נית שתתנה שמנן לא בעל מעדה ולא בעל מעדתי. אדרן לך מסכת הוריות ואדרך עלן, דעתך עלן מסכת הוריות ודעתך עלן, לא נית שאני מנך ולא מסכת הוריות, ולא נית שמינה לא בעל מעדן ולא בעל מעדתן. ירצו מפניך אדוני אלוהינו ולא בתנו שתה תורתך ומנותנו בעולם הזה ותאימנו על העולם הבא. חנינו בר פאפה, רמי בר פאפה, נחמן בר פאפה, חי אחה בר פאפה, אבא מרי בר פאפה, רפרם בר פאפה, רכש בר פאפה, סוחר בר פאפה, עדה בר פאפה, דרו בר פאפה. הרב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ופיות עמך בית ישראל ונהיה כולנו אנחנו מצאצאינו וצאצאינו עמך בית ישראל כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך ישמע. מאוהבת תחכמני מצוותיך כי לעולם מילי. יהיה לבי תמים בחוקיך למען לא נבוש.
לעולם לא אשכח פקודיך, כיוון חייתני. ברוך אתה, אדוני, למדני חוקיך, אמן, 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 צל עבד. מודים אנחנו לפניך, אדוני, אלוהינו ולא בתנו, ששמת חלקנו במי שווה בית המדרש, ולא שמת חלקנו משווה קרנות. שאנו משקיעים והם משקיעים, אנו משקיעים לדברי תורה והם משקיעים לדברים בטלים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רוצים ואין רצים, אנו רוצים לחיי עולם הבא והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורדנו לבאר שחת, אנשי נדמים מרמה לא ירחצו מהם ואני אבטח בך. ירצו מפניך, אדוני אלוהי, כשם שזרתנו לסיים מסכת אוריות, כן תעזרנו להתחיל מסכתו לשרים אחרים, לסיים ללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, בזכות כל התנאים והמורים ותלמידי חיים יעמדו לנו ולזרנו, שלא תמוש התורה מפינו ומפי זרנו, ומפי זרזרנו עד עולם, תתקיים בנו ובדלכך תנחה אותך, ובשוכבך לשמור לך והקיצות תסיריך. כי בירבו ימיך יוסיף ולך שנות חיים, אורך ימי בימינה, בשמאלה, ושבכבוד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך אתנו בשלום.